אנחנו לקראת חג סוכות, שזה ברור שהחג הזה הוא תפנית בעלילה. הוא שונה לגמרי בכל מהותו מכל מה שעבר עלינו בעשרה ימים הראשונים של חודש תשרי. הוא ממש כאילו בא ממקום אחר לגמרי, מפתיע לגמרי. אנחנו ננסה לדבר עליו דרך אחד האפיונים המשמעותיים שלו, ונבין דרך זה הרבה דברים, נשתדל בעזרת השם להבין הרבה דברים שקשורים לחג הזה, שכלולים באותו עניין. אז אחד הדברים שאנחנו ממש יכולים לשים לב אליהם, זה שהחג הזה מתאפיין מאוד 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 במה שנקרא הקפות או מעגלים, צורת המעגל, ההקפה כל הזמן נמצאת בו. היא נמצאת למען האמת קודם כל בעצם המילה. החג, סתם כשאומרים את המילה חג, כוונה לחג הסוכות. והוא גם החג היחיד שאין לו אפיון של קרה בו משהו אחר, התרחש בתאריך הזה משהו אחר, זאת לא הנקודה של החג הזה. בפסח יצאנו לחירות, בשבועות קיבלנו את התורה, בסוכות אנחנו נזכרים במסע המדבר, שבסוכות הקדוש ברוך הוא הושיב את בני ישראל, כלומר אין פה את הדבר הזה, אנחנו זוכרים רק שעל המדבר כתוב ויחוגו לי במדבר. כלומר, מה הרעיון במדבר? זה הלחוג, זה המעגלים הללו. החג נקרא סתם באופן פשוט חג, זה מעגל. אדם שחג הוא אדם שהולך במעגלים, זה הצורה הפשוטה של לחוג. ואנחנו רואים שכל החג הזה מתאפיין במעגלים. כלומר, אנחנו נעשה במהלך ההושענות, אנחנו נקיף את הבימה בבית הכנסת כזכר לאותה הקפת המזבח. האמת שאני הייתי צריך להתחיל עוד צעד אחד קודם, שבתורה חג סוכות נקרא תקופת השנה, תקופת, כלומר הקפת השנה, וככה הראשונים שם כותבים, כל אחד בדרך שלו, אבל רובם מדברים על זה שבעצם כביכול השנה סיימה הקפה, מחזור השתלם, הסתיים, ואנחנו עכשיו פנינו לשנה חדשה, ואנחנו יודעים גם שהמעגל החקלאי כביכול מסתיים במקום הזה, חג הסיף, תקופת השנה, הכל כל הזמן קשור להקפות. אז מקיפים באושנות, אז החסידות תגיד לך שהסוכה, כן, חבדניקים יגידו לך שאי אפשר לישון בסוכה. למה אי אפשר לישון בסוכה? כי איך אפשר לישון כשיש את אור המקיף של הסוכה? עכשיו, בין אם הם צודקים שאי אפשר לישון, או שכן אפשר לישון, לא ניכנס עכשיו לדיון ההלכתי הזה, אבל נאמר בצורה הפשוטה, שיש פה מושג שנקרא אור המקיף. גם הקשר עם הקדוש ברוך הוא בהיבט של הסוכה, הוא שהקדוש ברוך הוא מקיף, כביכול אותנו, את סוכתנו. אז יש לנו חג, שזה להסתובב, יש לנו האושנות, שזה להקיף את המזבח, יש לנו תקופת השנה, יש לנו את שמחת תורה שמסיימת את החג הזה, שבה אנחנו נעשה, כן, אושנה רבה, שבה אנחנו נעשה שבע הקפות, בשמחת תורה שאנחנו שוב נעשה שבע הקפות כפול שתיים, וזה כל הזמן הסיפור הזה של להקיף, להסתובב, לחוג, הוא חלק מהדבר הזה. צריך להבין את המשמעות, יש לזה משמעות מאוד מאוד עמוקה, שהיא רלוונטית לכל ענייני החג. אז בואו נדבר רגע על הדבר הזה. אז אני אדבר על מושג, הוא מושג קבלי, שהרב קוק מתעסק איתו בכל מיני מקומות, בדרכים יותר גלויות כביכול של הדבר הזה. אם מישהו יכול לעזור שם לאלי בסיפור של הסוכה, זה ממש יהיה נחמד, ושמה שאני יכול לקפוץ, זה לא הוגן שהוא שם, צריך פה הכל לבד.
אז המושג הוא נקרא עיגולים ויושר. עיגולים ויושר. מה זה עיגולים ויושר? עיגולים ויושר זה אומר שבעולם שלנו יש שתי תנועות שיש להן משמעות אחרת לגמרי, ממש היא שונה בתכלית. תנועה אחת היא תנועת המעגלים, ותנועה אחרת היא תנועת היושר. למשל, אם נסתכל, נדבר רגע על המעגלים, נדבר בפינג פונג כזה, נדבר רגע על המעגלים. אם נסתכל לרגע על עולם הטבע, אז עולם הטבע הוא ממש מאופיין במעגלים. הוא לא בנוי מעגלים מעגלים. כדור הארץ, מעצם היותו כדור, לא משנה שהוא לא לגמרי כדור, אבל התנועה הכללית שלו היא מעגלית. לא רק התנועה, הוא נראה בצורה אליפטית, כלומר מעגלית, והוא מתנהג בצורה מעגלית, מחזורית, לכן הטבע הולך, יש מחזור הטבע, תקופת השנה זה בעצם ההקפה של, הארץ, את השמש, כל המערכת הזאת. כל גרמי השמיים בעצם מעגלים שזזים בצורות כאלה ואחרות, הירח הוא עגול, ואני מזכיר שהחג הזה יתחיל כשהירח נראה לנו עגול בשיאו, כלומר ירח מלא. גם אנחנו מקבלים את המימד הזה, אבל כל הטבע כולו מעגלים מעגלים. ומה מאפיין את הטבע? מה שמאפיין את הטבע, שהטבע איננו מתנהג, בוא נגיד רגע משהו על יושר ואז נחזור אל המעגלים. אז זה יושר. יושר בניגוד למעגל, יש לו, תדמיינו את היושר בצורה כזאת, כמו לולב אם תרצו, בסדר? אז הדבר הזה, הקו הישר, הוא, אגב אני ניסיתי לצייר קו ישר, ובגלל שהידיים שלי הם חלק מהטבע, אז מיד סימנתי את זה ככה, כלומר אני עושה את זה ככה, בצורה של עיגול, כן? זה מעניין, כי אנחנו עגולים, הראש שלנו עגול, בסדר? אנחנו בצורה כזאת. עם זאת, האדם הוא ישר, כלומר הוא זקוף. מה זה הישר? בישר אנחנו מגדירים שיש למעלה ויש למטה. כלומר יש חשוב יותר ויש חשוב פחות. יש מדרגות. אי אפשר להגדיר, כי אנחנו אמרנו בראש השנה, שנהיה לראש ולא לזנב. טוב, ולכאורה לכל אדם יש ראש ועצם הזנב. בסדר? כלומר, לכל אדם יש ראש וכפות רגליים, נכון, אבל אנחנו מגדירים שבתוך המערכת הזאת יש עיקר ויש תפל. כן, הישר יכול להיות לרוחב כמובן, רק אני אומר שהצורה של הישר שמתוארת בשפה הקבלית היא ישר כזה, בסדר? אני אגיד רגע את הרקע. גם את הספירות, הכל מתחיל משם. איך העולם הקבלי מצייר את הספירות, את עשר הספירות. אז יש ציור אחד שהוא ציור של ישר, ישר פירושו של דבר, למעלה הכתר, מעט למטה ממנו החוכמה והבינה, וכך יורדים לאט לאט, ויש חוט שדרה ארוך שמחבר ביניהם, נקרא התפארת ועוד ועוד, עד שרוגים למלכות שהיא המקום כביכול הכי ארצי. אז הצורה היא מלמעלה למטה, זו צורה ישרה של תיאור הספירות. לעומת זאת, יש בתיאור הספירות גם אופציה אחרת, שהיא, אוי, רגע, אני סליחה, לא התארגנתי כראוי, ועוד שנייה לי סוללה, שנייה אחת. הרב יצחק, תמשיך מפה רגע, בסדר? אני עוד שנייה פה, עוד שנייה. רק אנשי סוד של ממש ירדו לדקות של מה שהרב יצחק אמר עכשיו. לא כל אחד זכה, מי שזכה, זכה. אתה מדבר על מעגלים, צריך גם מעגל חשמלי בסיפור.
זה נכון, זה לגמרי נכון. טוב, ואגב בטבע אנחנו משתמשים הרבה במושג מעגל החיים, מעגל החיים. ואנחנו רואים את הטבע, את החיים, כאיזו צורה כזאת מעגלית, והיא באמת נראית מעגלית. ובאמת לצערנו בקצה, כך הקדוש ברוך הוא ברא, הקצה דומה להתחלה בהמון מובנים. הלידה והמוות מאוד דומים, יש הרבה ציורים, יש ממש צורת מעגל. עוד נחזור למעגל הזה, אני ביושר. עדיין בתוך המעגל, 10 הספירות, צורה אחת לצייר אותם היא כזאת, בצורה אחרת היא כזאת, היא מעגלית, זו צורה אחרת שמציירים את הספירות. במובן של היושר, במובן של הישר, אז יש כל הזמן עולם של היררכיה. תמיד ברור מלמעלה מלמטה, דע מה למעלה ממך. כל הזמן יש תודעה שאתה מסתכל, יש מעליי. וכמובן יש גם מתחתיי, מתחת לאדם, ורדו בדגת הים, בחולוף השמיים. יש מי שהוא ירוד ממך ואתה רודה בו, כלומר אתה מעליו והוא נעשה ירוד. וגם בקרב המערכת האנושית, והיה כי תריד ופרקת עולו מעליך, כן, אמר לעשו. כלומר, יש מדרגות ויש מי שמעל ומי שמתחת, ואנחנו מכירים את זה במציאות. אין כמעט מערכות מעגליות בחברה האנושית. הקיבוץ היה ניסיון, להבנתי, היה ניסיון לייצר חברה מעגלית. זאת אומרת, חברה כזאת שבה אין למעלה ואין למטה וכולם שווים ויש רק איזו צורה של הרמוניה, ומהר מאוד הקיבוץ הבין שבתוך המעגל יש כל הזמן היררכיה, שזה לא משנה אם אתה מרוויח אותו דבר, יש תפקידים שונים, כן, לעולם, לעולם לא יהיה, תהיה השוואה בין בעלי תפקידים שנחשבים אחרת, גם שמשכורתם תהיה דומה, וגם תהיה היררכיה של מי משקיע יותר, מי משקיע פחות, ומי הקול שלו יותר דומיננטי באספת חברים, למרות שהקול שכולם שווה, אבל גם באספת חברים יש טייסים ויש טכנאים. ככה זה במציאות. המציאות היא כזאת, המציאות האנושית, לא הטבעית, בסדר? ובאמת, הביטוי שאנחנו מכירים אותו בפסוק הוא, האלוהים עשה את האדם ישר. כלומר, זה הסדר האנושי, שיש יושר. היושר הזה הוא גם תביעה מוסרית. ואם אומרים לך, תקשיב, יש מעל, כל המערכת שלנו בנויה על כבוד, אני אשתף אתכם, שבאיזשהו מפגש שהייתי בו של אנשים מגוונים שונים, מסוגים שונים, אז מישהי, כאילו במוגדרת חילונית, היא שאלה אותי אחר כך, היא אמרה לי, תסביר לי רגע, מה זה הדבר המוזר הזה שקוראים לבן אדם הרב כל הזמן, הרב, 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 מה זה הרב הזה? וזה באמת, כשאתה חושב, באמת דבר לכאורה מוזר מאוד. היא אמרה, יש פה, יושבים פה דוקטורים, יושבים פה פרופסורים, למה לדוקטור לא קוראים לכם הדוקטור, הדוקטור, אתה הולך אליו למרפאה, תקרא לו הדוקטור, אתה הולך אליו להרצאה באוניברסיטה, תקרא לו דוקטור, מה זה הרב, הרב הזה? קודם כל ברמה האישית אני מזדהה איתה, ולכן אני בעד נגד, אבל ברמה המהותית, אנחנו כל הזמן חיים, התודעה של התורה כל הזמן אומרת, אני מנסה ליצור לעצמי, עשה לך רב, אני עושה לי מישהו, שאני אוכל להסתכל עליו ולקבל איזו השראה, איזושהי הכוונה, איזשהו משהו, כן, ש... וכל התורה בנויה ככה. אתה נולדת, כבד את אביך ואת אמך. יש מישהו שאתה מסתכל עליו מלמטה למעלה. לא במובן העריץ או המשתלט, ולכן התורה מיד אומרת, אתה לא חייב לעשות את מה שהם אומרים לך. אתה מחויב לכבד אותם, זה שני דברים שונים לגמרי. אתה יש מישהו שאתה מסתכל עליו, נושא עליו עיניים, זה מבט של יושר, והמבט הזה הוא באמת מייצר תביעות מוסריות, הגדרות מוסריות וכולי וכולי.
לכן אפשר לראות שעשרת הימים הראשונים בשנה, עשרת ימי תשובה, הם היו ימים שכל הזמן עסקנו, דיברנו בשפה של יושר. האם אני מספיק ישר? האם אני זה? ואיך אנחנו עמדנו מול הקדוש ברוך הוא? עמדנו כפופים, כן? ואשמנו, בגדנו, עד שיתפוקקו חוליותיו כזה, אתה כולך ככה, למה? כי אני מתכופף מול משהו. וביום כיפור מה עשינו? ביום כיפור ממש התכופפנו, נמחקנו לגמרי, ממש השתחווינו בהשתחוויה מוחלטת כמה וכמה פעמים, כאילו איזה ביטול כזה מול משהו שהוא גבוה מעלינו. וגם כל הזמן התביעות היו תביעות של יושר. תעשה ככה, תעשה ככה, אני מקבל עליי ככה, אתה מלך, אני עבד. אז הנה, בהגדרות, ברור מה מעל ומה מתחת. הכל מאוד בשפה הזאת של יושר, וכביכול בדקנו את היושר שלנו. אישרנו את עצמנו, כן? מה קורה בסוכות? סוכות, מה קורה במעגל? מעגל בהגדרה שלו הוא דבר לא מוסרי בעליל. הוא לא מוסרי, הוא לא ישר, הוא לא עובד בהגדרות של ישרות. כלומר, במעגל, אם כל עם ישראל עכשיו יחזיק ידיים ויעשה מעגל אחד גדול, אז מה יקרה? יקרה שהרב יצחק, בעבריין שיושב, לא, זה בסדר, זה לא, אני נותן דוגמה פשוטה. הרב יצחק ואיזה עבריין שיושב על שבעה מעשי רצח, יהיו באותו מעגל ויהיו שווים. כלומר, מי מוביל את המעגל? אף אחד. כולם. מי הכי חשוב במעגל? כולם. מי יותר קרוב לנקודת הלב של המעגל, מרכז המעגל, אם אנחנו מקיפים בסוכות את המזבח, וכדימוי לזה מי שעומד עם ספר תורה. עכשיו, נניח שכולם הגיעו לבית כנסת, אז בבית הכנסת, הצדיק של הבית כנסת, נמצא במרחק דומה, באותו רדיוס, לספר התורה המדמה את המזבח, כמו העבריין של הבית כנסת. אותו דבר. אין למעלה, אין למטה, אין ראש, אין סוף, אין, הכל אותו דבר. באמת הטבע הוא מתנהל כך. כלומר, חווינו את זה כשהייתה הקורונה. הקורונה לא אמרה, איך אני יכולה לעשות דבר כזה לצדיק כמו XYZ, איך אני יכולה? לא, מי אני לגשת למקום הזה? הקורונה אמרה, כולם אותו דבר, הסינים, האיראנים, היהודים, ובתוך היהודים, הרשעים, הצדיקים, הבינונים, כולם באותה חבילה. זה טבע. טבע הוא לא מבחין. הטבע הוא באמת עיוור להבחנות מוסריות ערכיות. הוא לא נמצא במקום הזה. ולכן אנחנו מקבלים בחג סוכות מימד שהוא מימד, כמעט אני אומר, שהוא מימד כביכול אנטי דתי. הוא מדבר כולו בשפה שהיא כאילו לא דתית. היא בשפה טבעית, ארצית, עולמית, ממש לא דתית. אם בראש שנה ויום כיפור זה ממש ביטויים דתיים לגמרי, כל הזמן הקדוש ברוך הוא, והוא מלך, ואני מקבל אותו עליי, כל הזמן זה העמדה, בסוכות המימד הוא לגמרי הרמוני, שוויוני, כל השפה המדוברת היום בסל הערכים התרבותי המקובל בעולם הרחב היום, העולם הרחב האירופאי, כן? כולו ממש נכנס לחג סוכות פר אקסלנס, ממש בצורה פשוטה. לכן, הדוגמאות הקלאסיות. ביום כיפור עמדנו ואמרנו על דעת המקום, על דעת הקהל, כן, יש נוסח אשכנזי, ספרדי זה לא אותו דבר, לא משנה, נגיד עכשיו את האשכנזי, בישיבה של מעלה, בישיבה של מטה, אנו מטיבים להתפלל עם העבריינים. זה הספרדים לדעתי אומרים את העבריינים, נכון? ככה אני זוכר, אולי אני טועה. איזה, פה איזה ספרדי שיוכל להגיד לי אם אני צודק? לדעתי זה את העבריינים, אולי אני טועה. יכול לבדוק טיפטק.
אוקיי, בסדר, זה לא דחוף, יש לנו כמעט שנה עד שנגיד את זה שוב. אז מה אמרנו? הרגשנו אי נוחות, איך אפשר להתפלל עם עבריינים? אבל אין ברירה, כי זה יום כזה שדווקא עבריינים צריכים לבוא ולבקש סליחה, אז שאנו מתירים, כזה לא נעים, לא נעים הדבר הזה. זאת הייתה המציאות. ובראש השנה אנחנו אמרנו, סליחה, לא כולם באותו מעגל, לא כולם באותו ספר. ספר של צדיקים, ספר של רשעים, והבינוניים הם תלויים בין הספרים כזה, כן? כן, לכאורה שלושה ספרים נפתחים, אבל כאילו הם תלויים ועומדים, באיזה ספר אני אהיה? אבל זה לא, סליחה, זה לא אותו ספר, חברים, זה משהו אחר לגמרי, זה עולם אחר. בסוכות, פתאום אתה בא, לוקח את כל החבורה, מחזיק אותה ביחד, ואפילו אין היררכיה הוגנת. כי תשימו לב, לפי מה שמספרים לנו, שהאתרוג הוא הצדיק הגמור, וסותם יש לו ריח, והערבה היא הכי גרועה, ובאמצע יש לנו את שני הבנים שהם בתווך, כל אחד. מה גילית, רמי? את העבריינים, זכרת את נכון. העבריינים. אוקיי. אז תודה. אז כשאנחנו מקבלים, כשאתה לוקח את ארבעת המינים, היינו מצפים, בוא נגיד שאם זה היה יום כיפור או ראש השנה, אז את האתרוג היינו לוקחים ביד ימין. או לפחות, אם הוא ביד שמאל, היינו מנענעים ככה, שהוא מעל הלולב, ככה, שיהיה ברור. קודם האתרוג, מתחתיו הלולב, שהוא רק תורה בלי מעשים טובים, ממינו האדס, שזה מעשים טובים בלי תורה, ומשמאל, הכי למטה, הערבה, שהיא שום דבר. זה נקרא יושר, יושר. אבל אנחנו עכשיו לא ביושר. אנחנו במעגלים, ובמעגלים, האתרוג בשמאל, וזה, כאילו הרבבנו עכשיו את היוצרות, והכל שם שכונה אחת גדולה, וכולם ביחד, הביטוי במדרש הוא, יבואו אלה ויחפרו על אלה, בעילום שם. לא כתוב יבוא זה, הצדיק, אתרוג, ויחפר על כל השאר, לא, אלה על אלה, כולם על כולם. כל, מעגל, זה נקרא מעגל, זה סוד שאין בו תביעות, הוא לא בא מהמקום המוסרי, הוא לא בא מהדבר הזה. שיא השיאים יהיה כשאנחנו נלך עם הערבות, שהן לכאורה תחתית המעגל, ואיתם אנחנו נבקש בקשה, כאילו מי שישמע הם איזה צדיק גמור. וזה ממש, זה ממש הצורה. ולכן בתוך המציאות הזאת, אנחנו לוקחים גם את כל, הרי ארבעת המינים מסמנים גם את איברי הגוף שלנו, אותם איברי הגוף שדיברנו עליהם בשפה תביעתית כזאת של יושר, על חטא שחטאתי לפניך, בתימהון לבב, בעזות מצח, בעיניים רמות, כל האיברים, הזכרנו כל הבעיות שלנו איתם. עכשיו אומרים ארבעת המינים הם כמו האיברים, לולב שדרה, אתרוג לב, הדס עיניים, שפתיים ערבה. כלומר, מה אומרים לנו? כל האיברים האלה, הכל בסדר. הכל נכנס בתוך הפנימה, תקיף עם זה, הכל טוב. ולא רק זה, כל כוחות החיים נכנסים פנימה לתוך הסוכה. נכון שהמילה, את זה צריך לסייג. לא כל כוחות החיים, כי יש גבול גם מה שאנחנו יכולים להכניס בתוך המעגל, ולכן דברים חלילה מתונפים שקשורים לגוף שלנו לא נמצאים בתוך הסוכה, אז אין שירותים בסוכה, אבל כל משהו למעלה מזה, ואפילו ברמה של שינה. אני מזכיר שאחת השיטות שהאדם נוטל ידיים בבוקר כשהוא קם מהשינה, מפני התומעה ששורה על הידיים שינה, המציאות הזאת, התומה הזאת קשורה לזה, כן? אם אבי אבות התומה זה מוות, אז בשינה יש אחד מ-60 מן המוות, כי הנשמה עולה למעלה, הגוף נשאר פה, מתנהג בהתאם, נראה בהתאם, חסר שליטה, ואת הדבר הזה אנחנו מכניסים לתוך הסוכה, זה הזוי. לא חושב שאם מישהו מאיתנו מתקן רעיון כזה, של סוכה נניח לזכר ענני כבוד, והוא היה אומר ותישן שם. הוא לא היה אומר תישן שם. שינה זה כבר יותר מדי נמוך, זה בבית. על אוכל כן, ושתייה עוד הוא... מה? חב"ד לא ישנים בסוכה.
כן, אבל בגלל הסיבה ש... האורות המקיפים וכל כאילו שזה בדיוק, מה זה אומר? זה כאילו חב"ד, קודם כל חב"ד כידוע זה לא השיטה המרכזית בעם ישראל, כן, כן? זה נכון. אבל גם השיטה הזאת, היא באה ואומרת, יש שם כזה עוצמה של קדושה, אני לא יכול להירדם. אני לא יכול, אני לא מצליח להירדם במקום כזה של קדושה, של גובה וכולי וכולי. אבל אה אם כן, זה הייתי שם יכול, מצד הנרדם, כאילו, נכון? כן, מצד אם הייתי הנרדם. יכול להירדם, זה מצוין, אני כאילו סוג של מצטער, בסדר? כן. גם זה חלק מהעניין. בואו נגדיר רגע את המצטער בהקשר הזה. אמירה מקדימה. אנחנו רואים שלחג הסוכות, אנחנו לא מכניסים רק את כל הגוף שלנו, כל האיברים, וכל המעשים, סוגריים כמעט, ואת כל הסוגים בעם ישראל, אנחנו מכניסים פנימה גם את כל הגויים. כי אנחנו מקריבים פרים, 70 פרים כנגד 70 אומות העולם, וכשאתה עושה את הדבר הזה, אתה מתאר חג אוניברסלי בכלל. זה לא שלנו, זה של כולם. כולם שותפים בחגיגה, כמו שאנחנו נקרא גם בהפטרה של סוכות. כולם שותפים בחגיגה, כל הגויים יעלו לירושלים לחגוג את חג הסוכות. מה זה אומר? זה אומר שסיימת עם ההגדרות עכשיו של מי מעל ומי מתחת ועם נבחר ולא עם נבחר, לא שלא יהיה עם נבחר, אבל הדבר, וזה התאפיין בשמיני עצרת. שמיני עצרת זה רק אני ואתם, חדר איחוד כזה רק אנחנו. אבל בדרך לשם כל הגויים, כל הכוחות, כל העוצמות שיש בעולם, כל החולשות שיש בעולם, כל נכנס, אפילו הביטוי זה שמשככים את הסוכה עם פסולות מן הגורן ומן היקב, כאילו פסולות. איך הביטוי המדויק, הרב יצחק, ברח לי, שאני מדייק בו. פסולת גורן ויקב. כן, אז פסולת גורן ויקב, כלומר, אז מי יהיה, שוב, אם היו שואלים אותנו, מי ראוי להיות הסחר? מי ראוי להיות הסחר? שיריים של בגדי כהן גדול ששימש איתם ביום כיפור, זה כל איזה רב היה דורש דבר כזה, נכון? אבל לא, תביא איזה פסולת, פסולת מגורן ויקב, נו מה נסגר, מה פסולת עכשיו? זה בדיוק הנקודה, שאין בחג הסוכות, הוא חג הטבע, הוא חיבור כל הטבע לקדוש ברוך הוא. הוא קדושת החיים, קדושת הטבע, הוא הסיפור הכי עמוק של לית אתר פנוי מיני והאלוקות ששורה בכל כוחות החיים, מכל הסוגים, מכל הדברים, כולל באומות העולם, כולל בהכל. ובמובן הזה אנחנו מקבלים חג של מעגלים, שאין בו למעלה למטה וכו'. אז זה יגדיר לנו טוב את השפה, של, את ההלכה הזאת של מצטער פטור מן הסוכה. מצטער פטור מן הסוכה, לכאורה זאת האמירה הכי אנטי דתית שיש. כי אנחנו לאורך כל השנה מכירים מושג אחר. המושג הזה קוראים לפום צערא אגרא. יעני, מה אתה סובל יותר, יותר טוב. ככל שאתה, נכון, לכן אנחנו מכירים את הביטוי למסירות נפש, וכך היא דרכה של תורה, פת במלח תאכל, ארץ אתה ישן, חיי צער אתה חי, מסירות נפש כזאת, כמה שאתה יותר מסוגף, אתה יותר צדיק, אתה יותר זה. מה הסוכות? אומרת לך משהו אחר לגמרי. אומרת לך, אתה סובל? אתה מצטער? אז לא משנה, אז בוא נשחרר את זה, אז לא. מה לא, למה לא להגיד לבן אדם? אז תמסור את הנפש. לא, לא. למה? כי החג הזה מחפש את הצורה הכי טבעית ופשוטה. צריך להיות טבעי לך. אם זה טבעי לך, מה טוב ומה נעים, לא טבעי לך, זה טוב לא משנה. זה מציאות כזאת שאין בה תביעות מוסריות. אתה, אם אתה לא זה, לכן גם בסוכה. לא ממך, אתה יושב בסוכה, אתה לומד תורה כל הסוכה. כמובן, חכמי ישראל אמרו, ברור, במקום כזה קדוש, ודאי, צריך לדבר דברי קדושה. אבל מה קורה אם אני יושב עם חבר ואני מדבר איתו כדורגל בסוכה? אז ברור שמבחינת יכולת גם ללמוד תורה, אז עשיתי ביטול תורה, דיברתי סתם דברי חולין. אבל מבחינת מצוות ישיבה בסוכה, קיימתי מצוות ישיבה בסוכה. אני מדבר על כדורגל,
אגב, גם הוא עגול, ואני עכשיו, תוך כדי הדבר לכאורה ההבל הזה, אני בפנים. זה גם מסביר לנו מצוין למה אנחנו קוראים על המון הבל, כן? כל קהלת מדבר על החיים הארציים, הנורמליים, אין שם איזה קריאה לאיזה. הוא מדבר על זוגיות, הוא מדבר על שמחה, הוא מדבר על מוות, על חיים, על מעגל החיים, על זקנה, על ילדות, על בריאות וחולי, על עושר ועוני. מדבר על החיים, הוא מתעסק בהם, על המעגל הזה של, של כל, ה, כל החבילה הזאת. שאני אגיד משהו? כן, בבקשה. ומה שהרב אמר קצת קודם, אבל גם עכשיו, שאדם נכנס, אומרים, בבוט שבנעליו, מכירים את הסוכה הזה, הכל, אז מה שהרב אמר קודם, שזה הזוי, שלא היינו חושבים, כאילו, שמיטה כן, אבל שירותים לא, חשבתי שזה בעצם, כי אנחנו, הסוכות הם זכר לענני הכבוד, למה שהיה במדבר. במדבר, כל הזמן היו תחת העננים, אז כל, הם גם ישנו מן הסתם, אבל צרכים, חז"ל אמרו שלא היה להם, כי הם אכלו מן. אז זה בדיוק מסתדר עם למה זה כן וזה לא. יפה אמרת, יפה. כי אני אגיד את זה בטיפה תוספת, שאם סוכות מבטא מציאות כזאת, שהטבע לגמרי משתלב עם הקדושה, לא צריך לכפות אותו, אלא זה טבעי לו, הוא לא מצטער, הוא זורם, זה נעים לו, זה טוב לו. אז במובן הזה, זה מגיע גם למקום שאין בו עצמו פסולות, הוא עצמו לא צריך, כמו שאתה אומר, כמו במדבר, בדיוק המקום הזה. יפה מאוד, זה ממש המקום הזה. אולי גם המקום, אולי גם המקום של הערבה שבעצם מסמלת את השפתיים ואת האלו שאין בהם, כלומר הכוח העצמי של עם ישראל אין כוחם אלא בפיהם, כאילו משהו שמאוד בטבע של עם ישראל, כאילו ה... לגמרי, לגמרי. גם מספרים על הגר"א שהיום פטירה שלו זה בסוכות, שהוא בכה כשהוא נפטר, אז שאלו אותו מה קרה, אז הוא אמר שבעצם בעולם הזה אפשר לקיים מצוות בלי מאמץ, וזה שבן אדם לובש בגד ובדיוק מתחבר על סוכות. אז הגר"א הוא דוגמה לאיך כולנו נהיה במציאות העתידנית שאנחנו מנסים לדמות אותה בסוכות. עכשיו, אם נשלים את זה... אז לא הבנתי איך אנחנו מסבירים את המצטער פטור. אם כל השנה דורשים יותר צער למצוות, למה פה לא? כי כל השנה שפה היא שפת היושר. אנחנו, הדבר הדומיננטי בעולם הרוחני זו תביעה מוסרית ליושר. כלומר, כל הזמן אתה צריך להשתדל יותר, ואתה בא חשבון, אדם צריך לעשות תשובה בכל יום, לא רק בעשרת ימי תשובה. בכל יום הוא צריך לשוב, ולראות איך מתקדמים, איך זה, מה לא בסדר, מה לתקן. כל יום אנחנו רואים, מחזקנו בתשובה, וסלח לנו, כל יום יש לנו תביעה של יושר. יש חג אחד, שהוא באיזשהו מובן חג עתידני, מתאר מציאות עתידנית, איך ייראה עולם, שבו, או נגיד את זה בשני שלבים, זה חג שקודם כל מביע אמון בבריאה עצמה, בטבע, בחיים, בחקלאות, בכוחות החיים, באומות העולם, בכוחות השונים בעם ישראל, הכל בעל ערך. עכשיו אני לשבוע ימים פלוס אחד, אבל שבוע ימים אני לא מודד ממעל, ממתחת, מיותר, מפחות, אני לא אומר את הדבר הזה. אני מדבר בשפה שאומרת ש... כולם, כולם אחד. זה הביטוי שחז"ל אומרים, ראויים כל ישראל לישב בסוכה אחת. מה זאת אומרת? הרי אפילו בתי הקברות בירושלים לא קוברים את כולם ביחד. יש חלקת החסידים, חלקת הצדיקים, חלקת... הכל כזה... אבל זה... זאת מציאות שהיא מבטאת עתידנות, זה גם תשובה לרבי יעקב שכתב עכשיו בצ'אט. כל החגים לא מתארים את המצב השלם, המוחלט, על לאן אנחנו מגיעים. יש בכל החגים מימד כזה, לכן זה נקרא חג. אבל בסוכות זה השיא. אתה מתאר איך כל הטבע מלא קדושה באופן טבעי. בלי עכשיו להתאמץ, בלי להיות מצטער, בלי לפום צער האגרה, בלי לגבות מחירים. ואיך בהכל יש איזה מימד כזה שיכול באמת למצוא חיבור מאוד גדול מחמת הדבר הזה. אני אלך עוד צעד רגע. תחשבו, אם אני שואל אתכם, מה יותר גדול?
בעל הבית או אורח? מי יותר גבוה? מה התשובה? מה התשובה? בעל הבית, נכון? פשיטה. הוא יש לו בית, הוא אורח. בסוכות מה קורה? מי האורח ומי בעל הבית? אני כביכול בעל הבית, ואברהם, יצחק, יעקב וכולי, הם האושפיזים שמתארחים אצלי. מה נסגר? מה זה? זה, הכל השתבש. זה הכל הגיוני. אבל אני גם מתארח, כי אני עכשיו בסוכת הרי. והם מתארחים. אני מתאר... כלומר, יש פה משהו, המחשבה שאברהם אבינו יגיע אלינו היום בערב לסוכה, היא מחשבה שבימים רגילים אפשר להגיד עליה שהיא חוצפה. מי אתה שאברהם אבינו יבוא להתארח אצלך? מה, מאיפה באת לרעיון המוזר הזה? אבל כשאתה נמצא במציאות כזאת של מעגלים, של הכל בעל ערך, הכל קדוש מעצם היותו, בלי החשבונות, בלי הדברים, אתה שם. למה זה לא כל השנה? כי כדי להיות ולראות את המקום הזה, אתה צריך להיות אחרי הכפרה של יום כיפור. לא, זה לא משהו שהוא קורה, הוא נכון כל השנה באופן מאוד נסתר, מאוד סודי, מאוד פנימי. אבל כל השנה באמת האבונות מיוצרות הבחנה, הבדלה, פערים וכו'. בסוכות, אחרי שעברנו את המסע הזה, אנחנו יכולים לחוות לרגע איך נראה העולם של באמת כולם אגודה אחת. ביום כיפור וראש שנה אמרנו, ביקשנו, יעשו כולם אגודה אחת. בסוכות אנחנו מראים איך זה נראה, ככה זה נראה, אפשר רגע לחוות את האגודה האחת הזאת במציאות. טוב, דיברתי רגע על אוטוסטרדה, אם הרב רוצה להוסיף, אם הציבור רוצה להגיד משהו, אחרי זה אני אמשיך קצת, אבל... הייתי השנה, פעם ראשונה, פרי מגדים, שהוא פשוט לא מהעולם הזה אפשר לומר. מגדים, מגדים זה ממתקים. כן, ממש, ממש. מביאים אותו בהליכות שלמה, בפרי מגדים מסימן תפריש מם, משבצות זהב ספיק קטן ח', הוא שואל שאלה גדולה, ואולי זה יסביר היטב היטב את המצטער, שבכל זאת פטור על אף כל המעגלים וכל הרצון להכיל את הכל ולהיות שייך להכל בסוכות. הוא אומר ככה, הרי המצטער פטור מן הסוכה זה לכאורה רק אדם שמצטער מחמת הסוכה. זאת אומרת שהוא לא היה יושב בבית במקרה כזה, הוא היה מוצא לעצמו איזה חדר יותר נוח מאשר חדר כזה, כי הוא מצטער להיות בחדר כזה. אז תשבו, כי אין תדורו, כמו שהוא לא היה יושב בבית במצב כזה, בחדר לא טוב, לא נעים, אז גם כאן הוא פטור. אבל אז הוא שואל, הוא מניח כנראה זה ממקור קדום, שגם אבל ובעלי מרה שחורה פטורים מן הסוכה. עכשיו, אבל, שוב, אני לא לוקח את זה הלכה למעשה בפועל היום איך נוהגים, אבל ככה פרי מגדים מצטט, הוא לא מצטער מחבת הסוכה, איפה שהוא ילך הוא יצטער. בכל מקום שהוא יהיה הוא במצב של צער, הוא מציאות של צער, או בעלי מרה שחורה, מישהו בדיכאון. אז זה לא משנה איפה הוא יהיה, הוא לא מוצא שום מקום שיהיה לו נוח, אז למה שיהיה פטור מן הסוכה? הרי אם הוא היה בבית, הוא היה נשאר בבית. עם כל המראה השחורה ועם כל האבל. אז הוא אומר, בכל זאת פטורים מן הסוכה, אף על פי שאי אפשר להם להינצל מצערם, וזה שיצאו מהסוכה, אם לא, זה לא יפחית הצער. היינו משום, ואז הוא אומר משפט מדהים, דמכל מקום, עיקר הסוכה שיתבונן בנפלאות השם, בלשון ראייה, אבי עסקה, בלשון לזכות, לראות חזון, וזה המצטער אין נותן לב. זאת אומרת, יש לו משהו מעבר לחוויה הלא נעימה שאדם מרגיש. זה משהו מעבר לזה. אולי לפי מה שכל מה שהרב הסביר עכשיו בטוב טעם הדעת, אפשר להסביר את זה ככה. שהמצטער הוא מכונס בתוך עצמו. זה הבעיה שהמצטער פטור מן הסוכה. הוא לא יכול להיות במעגל. המעגל דורש ממני להכיר בעובדה שאני לא בלתי ואין מלבדי עוד, אלא כולנו עם אחד, כולנו גוף אחד, אנחנו רואים אחד את השני.
לשון ראייה, לראות אחד את השני, אני רואה אותך, אני מרגיש אותך, אני חווה אותך, חשוב לי מי אתה ומה אתה, וכולנו בסירה אחת, אבל המצטער יותר מדי מכונס בעצמו, ורואים את זה מאוד ברור, שאדם בדיכאון, אז הוא מדבר רק על עצמו, הוא לא חווה אף אחד אחר, הוא חווה את עצמו בצורה מאוד מוגזמת, וגם האבל, לפחות בשלבים הראשונים של האבלות, זה הסיבה שבאים לנחם אותו, באים לדבר איתו, להראות לו שיש עוד עולם, קיים עוד עולם, זה לא חרב העולם, על אף שחרב עליו עולמו. יש עוד אנשים, יש עוד חיים, יש עוד המשך, אבל הוא מרגיש מכונס וסגור. אז זה בדיוק ההפך מהמעגל. אז הוא לא יכול לשבת בסוכה, הוא לא שייך לסוכות. אז זה אולי הפשט במצטער פטור מן הסוכה, זה פשט חדש לגמרי של הפרי מגדים שנתן אור גדול. אולי גם זה מתחבר למקום שמצטער, זה אותו שורש של צעיר, כאילו כמו ילד קטן שהוא קצת תקוע במקום הפרטי שלו, כאילו הוא לא מסוגל להתחבר לזה, אני לא אביא לא תסביר לילד קטן מהלכים כלליים. הרב במיוט. סליחה, אני אשלים רגע, שכשחושבים על זה רגע באספקט יותר רחב של תפיסות ותודעות שמתרחשות היום בעולם, אז אפשר לראות שבמידה רבה יש מתח מאוד גדול בין העולם הליברלי, ההומני וכו', שתפיסת עולמו היא תפיסת המעגלים, לבין העולם של יראת שמיים וכו', שתפיסת עולמו היא תפיסת היושר. תפיסת המעגלים באה ואומרת, תקשיב, אל תחפש שום הבחנות בין לבין. כולם בדיוק בדיוק שווים לגמרי אותו דבר, ולא ניכר שועה בפני דל, והכל לגמרי אותו דבר. ואתה לא יכול לשפוט כלום, כי לשפוט, כל אחת המילים שהפכה להיות כללה בעולם החדש, זה שיפוטיות. אתה מדבר איתי בשיפוטיות? אתה בא אליי באחד המפגשים, שוב, עם אנשים שחושבים קצת אחרת, אז אמרתי להם, מה הבעיה? שאם אנחנו בעולם ליברלי, ויש זכות, נגיד, לעשות מצעד גאווה, כלומר להביע מסר ולהגיד אותו ברשות הרבים, אז מה הבעיה להגיד ברשות הרבים מסר של תורה? מה בין זה לזה? אז התשובה הייתה, עזבו שאני לא מסכים איתה, אבל התשובה הייתה, כי המסר הזה של התורה הוא אומר שיש אמת אחת ושהמסרים האחרים הם לא. המסר שאני אומר הוא, זאת החוויה שלי, אתה תחווה מה שאתה רוצה. כלומר, כביכול, עצם האמירה השיפוטית הזאת, יש אמת ויש שקר, ויש נכון ולא, ויש גן עדן ויש גיהנום, כל השפה הזאת היא שפה שהעולם החדש, כאילו, הוא נלחם בה בכל עוז. וחלק מהחוצפה של עקבתד המשיכה, מה זה חוצפה? חוצפה זה שבירת סממני כבוד. זה שאתה אבא שלי, ואת יותר גדול ממני. אז מה? כאילו, מה פתאום שאני עכשיו, בגלל שאתה הגעת לעולם הזה קודם? אם אני אעריך אותך, להשתכנע שאתה בא לערך, אני אחליט בבחירה חופשית לכבד אותך, אבל בעצם זה שאתה זה, בטח להם אתה מבאס אותי והכל. ולכן חלק מהרס, עזבו ספציפית, האיש הספציפי, אבל זה כבר הרבה שנים שהשפה היא שפה של המלך הוא עירום, השפה שבזה למי שמעל, שהיא מרסקת, וכל הפוליטיקאים מושחתים, וכולם שקרנים, וכולם, מאיפה זה בא הדבר הזה? וכמובן שכשיש איזה מישהו גדול שאפשר עכשיו, כאילו, שהוא מתרסק, עזבו מה נכון ולא נכון, נגיד שהכל נכון, אבל כאילו שמחה לעת כזאת שעוד איזה דמות גדולה התנפצה, ברוך השם, למה? זה חלק מהשפה הזאת, שהיא לא רוצה יושר, היא לא רוצה, אל תדבר איתי בשפה הזאת, דבר איתי בשפה הזאת, המעגלית. עכשיו, למה השפה הזאת התחדדה מאוד ככל שעם ישראל חזר לארצו? בגלל שבאמת בעולם עתידני, כפי שאנחנו חווים אותו בחג הסוכות,
יש מימד של מעגל. זה לא המימד היחיד, יש גם יושר. יש את שני החלקים האלה. כן, יש מי שאומר שהלולב הוא סמל היושר והאתרוג, מעגל, לא חשוב עכשיו, אבל יש תמיד יהיו גם זה, אבל יש צד כזה בעולם, שככל שהוא ילך לתיקונו, הוא יהיה יותר רלוונטי של מעגל. רק אנחנו אוחזים ביושר כדומיננטי ומעגל כתוצאה של הצלחת היושר. זה יהיה מעגל של טוב, מחול הצדיקים זה נקרא. אבל העולם בא ואומר, לא, הכל אותו דבר, הכל מעגל כזה. סוכות, ולכן גם העולם מאוד לא מתחבר מבחינה, נגיד בעבודת השם, כן, יש המון חלקים דתיים, בסדר? כאילו מי ששם את עצמו כן תחת הכותרת דתית בעם ישראל, שהוא אומר, אני, יש דברים שאני מתחבר אליהם, יש דברים שאני לא, יש דברים שאני זה, כאילו, למה? הלהתחבר זה המצטער פטור. אם אני מתחבר, אני לא חלק, אז אני פטור, מה את רוצה? אני לא חלק מזה. ואם יש משהו שאני מזדהה איתו, אני לגמרי, אני ממש אתחבר. זה מקום שהוא מאוד שפה של חג הסוכות. ומה שחג הסוכות מבשר לנו במובן הזה, שמקודת האמת של אידאל המעגלים והשוויון והדבר הזה, היא קיימת, והיא תופיע בעולם. היא לא תופיע במחיקת היושר, היא תופיע בהתאמת, בהשלמת היושר. לכן בקצה של סוכות יש לנו שמחת תורה. כלומר, זה לא במנותק מרעיונות היושר, אבל זה משהו שהוא לגמרי יהיה בתוך המציאות. יש שיר כזה מפורסם, שבטח דוברי אנגלית פה מכירים, Imagine, כן, מכירים, נכון? או לא מכירים? אז יש שם כאילו דמיין את כל האנשים. גם דוברי עברית מכירים. מה? גם דוברי עברית מכירים. כן, אז דמיין אותם, דמיין עולם בלי דתות, דמיין עולם בלי מדינות, דמיין עולם, זה ממש ימנון המעגלים, וימנון העולם כמעגל אחד שאין בו התחלה, אמצע, סוף, מעל, למטה וכו'. ואנחנו כנגד הדבר הזה אומרים שרק בעזרת היושר, אחרי שעברת ראש השנה ביום כיפור, אני מוכן ללכת איתך עם הדמיונות. אז אני הולך באמת לעולם של סוכה. סוכה זה באמת עולם של דמיונות, זה מחנה קיץ. אחד הדברים הכי מרגשים בעיניי, לראות אנשים מבוגרים שיוצאים מהבית, אשכרה להישנים באיזה מזרון בסוכה, עם האלטוש, עם הזה, זה מגניב, זה מטורף. זה באמת משהו שהוא לא הגיוני. והדבר הזה הוא באמת, הוא חלום עתידני כזה. טוב, יש עוד להרחיב עוד ועוד. אנחנו נעצור פה, אם מישהו רוצה להוסיף בשמחה. רק נקודה קטנטנה, ראיתי מישהי כתבה פה בצ'אט בדיוק מה שרציתי להוסיף פה, אבל נרחיב טיפה, שאם הרב דיבר על קבלה, אז יש מושג שגם אין לי מושג מה פירושו, אבל אומרים אותו, של אלמא דזוכה ואלמא דנוקבה, העולם הזכרי והעולם הנקבי. אז רואים מכל מיני סממנים, המחזוריות של האישה והכל, זאת אומרת, זה עניין של מעגל, ושהאיש הוא יותר עניין של קו ישר. אז רואים את זה מאוד חזק, לאור מה שהרב הגדיר שהעשרים הראשונים של החודש היו ישר, היו המקב הזה של אנחנו מול הקדוש ברוך הוא, כל אחד כשלעצמו נבלע באלוקות, ובעצם לא רואה את האחר, אבל לא מבחינה רעה, אלא מבחינה של להכין את עצמו למעגל. אז רואים שבגוף יום כיפור עצמו, ביום הכי ישר בשנה, הבנות היוצאות וחולות בקרמים. אתם היו מזכירות לנו, שעם כל היושר, השאיפה היא המעגל, השאיפה היא להגיע לשם. אפשר לומר שזה גם בסיס של הבית, או בסיס של עם ישראל, זה האישה, ירקתי ביתך, הכרת הבית, כי בסופו של דבר, כדי להתקדם בקו הישר, צריך להיות עם בסיס מאוד מוצק, מאוד חזק, שבסופו של דבר הוא יחזיר אותנו למעגל, אבל זה מתחיל מאיזה בסיס של הכלה וקבלה וזוגיות ושיתוף והכל, ומתוך כך אפשר להתקדם עם ה...
זכר כביכול כלפי מעלה, ובסופו של דבר לחזור ולהיות במעגל, אבל אם הזכר והנקבה ביחד, שעשו כל אחד את העבודה שלו, אז מגיעים למעגל המושלם. לפלאות ממש, לפלאות. אני אוסיף לזה גם קצת, תוך כדי המחשבות, שבסוכות לכן אנחנו מסוגלים להגיד משהו שהוא לא הגיוני. אנחנו אומרים, אני והו או שיאנה? תושיא אותנו, את מי אותנו? אותי ואותך, ריבונו של עולם, אנחנו במעגל. זה משהו שהוא שיא החוצפה, הוא אבי אבות החוצפה הדבר הזה, להגיד את הדבר הזה. ואנחנו אומרים את זה, כל ההושענות, זאת השפה, ביחד. ומישהי כתבה פה בצ'אט, שצדיקים יושבים ואתרותיהם בראשיהם, האם מדובר על אבירי השולחן העגול, כלומר יושב במעגל, או בשולחן מרובע, כן? אז אני לא יודע איך צורת השולחן, אבל אנחנו רואים שאתרותיהם בראשיהם, ואתרות זה עגול. כלומר, זה מציאות כזאת, וזה קשור למה שהרב אמר קודם, שאשת חיל עטרת בעלה. כלומר, האתרות בראשיהם, מימד הנוקבה הזה שהרב דיבר עליו, זה בדיוק הדבר הזה. מישהו מוסיף, רבותינו? אולי באמת גם התודעה של ראש השנה, כאילו יש בהפטרה של היום הראשון של ירמיהו, שבעצם מתאר את ה... על כל ה... זכרתי לחסד נעורייך, של אז תשמח בתולה במחול, שכאילו מצד אחד מסבירים כאילו שהקדוש ברוך הוא מוחל עם ישראל, ואז תשמח בתולה גם במחול, כאילו גם בראש השנה שזה יום הדין, יש את התנועה הזאת של המחול, של המחילה. יפה, נפלא. וגם בסוף סוכות, בסוף יום כיפור אנחנו קוראים את ספר יונה, ויונה יושב בסוכה. החיבורים הללו בין המקומות הם כל הזמן, הם מובהקים, הם קוראים כל הזמן. רבותינו העיקרים, תודה רבה. זה דבר אחד שסתם פתאום... קשה עליי פרד אתכם. נחת עליי, כן. לכאורה היינו חושבים שהאישה הכי חייבת בסוכה. אם אנחנו אמרנו עכשיו את כל המשלה הזאת של האישה למעגל, ואישה פתורה מהסוכה, זה מעניין. נכון שזה לפי הכלל, של השש הזמן גרם אנשים פתורות, אבל היינו מצפים שפה דווקא יהיה איזה יוצא דופן, כמו שיש בהרבה מצוות שש הזמן גרמה. ובכל זאת היא פתורה, זה מעניין. חשבתי שהרב רוצה להסביר את זה. לא, לכאורה הסבר, אני חשבתי שהרב יגיד, זה הקלאסיקה, שאישה במובן רב היא בחינת מעגלים כל הזמן, הרב הסגיר את זה גם בגוף, במחזוריות וכו'. כן. הרב קוק כותב את זה, שאישה לא לומדת, לא כתבו לה ללמוד תורה הגית היום ולילה, כי היא... זה הרצון האלוקי. כן, בחופש. היא לא צריכה ללמוד בסדר בוקר, סדר רב, אלא בצורה יותר חופשית, יותר מעגלית על המקום הזה. כביכול, היא לא צריכה סוכה בשביל סוכה. היא לא צריכה... הגבר צריך כאילו לעגל את הפינות. אבל זה מעוגל מראש, לא צריך לעגל את הפינות. זה יפה מאוד. יישר כוח. טוב. חג שמח, רבותינו, שבת שלום וחג שמח. אנחנו נפגשים באיזה או שלא, זה מורכב יותר אולי. לכאורה או שנה רבה אחרי הלילה נראה לי מורכב. אולי נסעה יותר מאוחרת, אם זה אפשרי. אז מבחינתי אפשר בצהריים, אבל זה ממש תלוי בכם, אז הרב יגיד לי מה לעשות. נעשה סקר, כן. טוב. תודה רבה. שבת שלום, חג שמח.